Youth Aliyah, organized by Henrietta Sold and paid for by the women of Hadassah, began with the rescue of young people and children from Nazi Europe. Since then, needy children, immigrants, and native-born have found shelter, education, and compassionate guidance in the youth villages and children at risk programs Hadassah has supported. Eli Ben-Tasson was one of them. עליתי במבצע משה, בלי ההורים, בשנת 80 וסוף 84. עליתי עם סבא שלי, זכרונו לברכה. מהעלייה אני זוכר בעיקר שהגעתי למקום שהוא... זה כמו כוכב, מקום אחר. פעם ראשונה אני רואה מכוניות. זה כפר אתיופי טיפוסי, בית כנסת בפינה שם למעלה. ההורים שלי באו כפלאחים, מה זה פלאח? אבא שלי עובד אדמה, שמעולם לא, אין לו איזשהו מקצוע, לא רכש לעצמו איזשהו מקצוע. אמא שלי עקרת בית שקצת סובלת ממחלות. נוצר מצב שלפעמים לא, לצערי רב, לא היה, אתה לא היית הולך כל לילה, הולך שבע לישון. היינו קבוצה של ילדים כאלה יוצאי אתיופיה שכולם עם אותם סיפורים, והתחלנו לעבוד בעבודות בשוק. תמיד הוא אוהב לעבוד ולעזור למשפחה. זה שעבדתי בשוק והבאתי פרנסה להורים שלי ולמשפחה שלי, זה ייצב את מי שאני. זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי עתיד טוב יותר ממה שראיתי בשוק. בכמה אתה? יום אחד ראיתי שכל הילדים מתארגנים, קונים תיקים ומחברות לקראת הבית ספר. וזה עשה לי איזושהי צביטה בלב שמה קורה איתי. פניתי למשרד הרווחה בעיריית נתניה, עצמאית, בלי אמא, בלי אבא, לבד. פשוט הלכתי למשרד הרווחה, אמרתי להם, תקשיבו, עובד בשוק. אני ללא מסגרת כבר קרוב לשנתיים, ואני רוצה ללכת ללמוד. ב1 לספטמבר אני זוכר את העלייה למאיר שפיה. אני זוכר שהיה לי פרפרים בבטן, כאילו אני אומר, אני מתחיל חיים חדשים, כי לא רציתי לחזור לשוק. את ההוגה שלי, מה כתבתי פה? שנייה. בוא נתחיל מזה שאלי הוא האתיופי הראשון שהכרתי. את עיניו אני פוגש במאיר שפיה, גדלנו ביחד. הוא זה שהסתכל עליי, והתחיל סדרה של חיזורים. במאיר שפיה אתה בעצם לומד מהי משפחה. מדריכים זה אבא ומדריכות זה אמא, אנשים שנותנים לך את כל הכלים. לשבת ובעצם ללמוד ולהצליח. סיימתי את הצבא, הדבר הראשון שעשיתי זה נרשמתי ללימודים אקדמיים, לימודי משפטים. כדי לגשת למבחני לשכה אתה צריך להיות מאוד מאוד ממוקד. לצערי הרב לא יכולתי להרשות לעצמי לשבת בבית כשיש לי אישה בהיריון מתקדם, כבר עם אוטוטו ילדה. לשמחתי הרבה, באו לעזרתי הדסה, ברברה גולדשטיין, המכונה ביג'י. אמרה לי, אלי, don't worry, תתחיל ללמוד. וכאילו, אתה חוזר אחורה למאיר שפיה, לתקופה הטובה הזאת, שיש אנשים כל כך טובים שבאים ועוזרים לך, אתה פשוט תסיר תודה. And of course, he is here with us tonight, Eli Ben-Tasson. Thank you, Eli.